התפריט הראשי. בקטגוריה למשל של מגסון או פאמיקום. שמירה בכל מקום ולחזור safe state. הרבה משחקים מבוססי דרימקאסט או יותר מתקדמים שיש במכשיר. Thank you.
Marvel versus אוספים ו-800 משחקים ברשימה, ויש עוד כמה שלא, יש לי 15,000, יש מועדפים, ניתן להוסיף ולהסיר ולחיצת כפתור. יש גם משחקי תלת ממד בסוני, בדרימקאסט. אם יש לך עוד שאלות, אני אשמח לענות.